איזה יום חמים לטיול יפה היום. כיף לצאת, להתחבר קצת אל הטבע, פשוט יום נעים. כאן משטרה, תקפה במקום יד. אני כפוא, רק אל תראו. שוב עמדתי עליך. וולבורין, שוב אתה מהבדיחות המפגרות שלך? אני כפוא. הבן אדם עשוי מקרח, והוא צועק שאני כפוא. אוף, לא חבר שלך יותר. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוב איגל מאיגל סמייט טויז שממשיך איתכם עם הגל של הג'אגרנט, והיום אני מביא לכם את מילו, את האייסמן, אחד ממייסדי האקסמן הראשונים ואחת הדמויות המגניבות ביותר שקיימות באקסמן. אז אנחנו רואים שזה בילד הפיגר, כתוב לנו ג'אגרנט, רואים היטב את אייסמן, את בובי כשהוא בצורת האייס, בצורת הקרח שלו. אנחנו מקבלים פה חתיכה די גדולה של ג'אגרנט, כתוב לנו פה אקסמן אייסמן, מהצד רואים אין אילוסטרציה שלו בזהב כמו כל הדמויות בגל הזה, ופה אני לא משוכנע שזו הדמות עצמה, נראה לי זה אילוסטרציה, גם בדרך כלל מצלמים את הדמות, אבל פה אני לא בטוח, זה כל הדמויות שיש בגל הזה. טוב, בואו נפתח את האריזה ונמשיך בסיכור. להלן האייסמן שלנו, איש הקרח מחוץ לאריזה, והוא אשכלה שקוף, ממש ממש מגניב. קצת היסטוריה מאחר, וזו פעם ראשונה שאני עושה סיכור על הדמות של האייסמן. אייסמן, איש הקרח, הופיע לראשונה בקומיקס אקסמן מספר 1, עוד מ-1963. רוברט בובי לואיס דרייק נולד בפורט וושינגטון, לונג איילנד, ניו יורק, לוויליאם רוברט דרייק ולמדיאן ביאטריס בס דרייק. כוחותיו של בובי התפתחו לראשונה בגיל 15 בזמן דייט עם נערה בשם ג'ודי הרמן. כשהבריון השכונתי רוקי ביזלי רצה לקחת אותה לעצמו, בובי מפנה לעברו את ידו וקולע אותו בגוש קרח. מאוחר יותר אנשי העיירה שומעים על התקרית ויוצאים לחפש אותו בזעם. לשריף לא נותר אלא לכלוא את בובי למען הגנתו. בזמן שהיה בכלא, הקיר החיצוני של תא המעצר שלו מתפוצץ, ואדם בשם סקוט סאמרס, הלו הוא צייקלופ שלנו, נכנס והציע לבובי ללכת איתו. לאחר שבובי מסרב ללכת עמו, בין שני מוטנטים מתפתח קרב שנעצר רק בהתערבותו של פרופסור צ'ארלס אקזביר. אייסמן הוא בעל כוחות הקפאת לחות מן האוויר סביבו והיכולת להפוך את גופו לקרח קשה. דרייק הוא אחד מחמשת החברים המייסדים של קבוצת אקסמן, יחד עם סייקלופס, ג'ין גריי, ביסט ואנג'ל. דמותו הופיע גם בסרטי אקסמן, אקסמן, אקסמן 2, אקסמן 3, המפלט האחרון, אקסמן העתיד שהיה, והוא מגולם על ידי השחקן שון אשמור. אז זה שוב היסטוריה קצן, בואו נדבר על הדמות. אוקיי, נתחיל מהפיסול פנים. תראו, הדמויות האלה עכשיו מעגל הזה מבוססות לא על הסרטים, מבוססות על הקומיקס, אז תכלס ככה אמור להיות פחות או יותר להיראות. ברור שאנחנו לא מצפים פה ליותר מדי פירוט פנים מסיבה אחת מאוד פשוטה, הוא כאילו שקוף כזה, אז מאוד קשה להבין משהו. אז את העיניים הם צבו לנו בלבן שלפחות נראה איפה הם. סך הכל הפיסול אחלה, אוקיי, זה ממש כזה גבישי כזה. אז אני יכול להגיד שאני די אוהב את הפיסול הזה של הראש, ואת האמת הוא כזה חצי שקוף, ובגלל זה לא רואים כל כך את הצירים בפנים, שזה קצת פחות מפריע. עכשיו מבחינת הגוף, הגוף נורא מזכיר את הגוף של ספיידרמן, את האמת, בגלל להציג כתפיים שאנחנו תכף נדבר עליו ביכולות התנועה, אבל סך הכל גוף די סטנדרטי, אבל כשעושים אותו בפלסטיק שקוף זה פשוט נראה שונה, והתחושה היא שהפלסטיק הזה הוא גם טיפה גומי. לא יודע, כנראה שהחומר השקוף הוא כזה. עכשיו, יש לנו פה מעין גבישי קרח על הגב שלו ואני לא אוהב אותם. זה טוב שהם צריכים להיות שם, אבל אני לא אוהב את הביצוע, הכוונה. הם חיברו את זה לחור הזה שיש תמיד בגב של הדמויות האלה, אבל זה פשוט לא יושב כל כך טוב, וגם הצבע טיפה שונה, אז זה קצת מציק לי את האמת. עכשיו, אני מאוד אוהב שהם התערבו פה בידיים והוסיפו כל מיני גבישי קרח קטנים. סך הכל יש פה איזשהו בסיס, אבל עליו הלבישו את זה. קשה קצת לראות את השרי בטן, אבל הם שם. הגוף הזה הוא די סטנדרטי, ומה שאני רוצה לציין, שגם על הרגליים הם מוסיפו את הכבישים האלה, שזה נורא מוסיף, ובנוסף הוא גם יחף, והרגליים שקופות, בקיצור, מגניב. ויש גם בחורים של יתידות, איזה יופי. מבחינת יכולות התנועה, יהיה פה די הרבה לדעתי, אם הוא באמת מבוסס על הספיידרמן, הראש יכול לנוע לצדדים, למטה, למעלה, פיבוט מטורף. הכתף יוצאת החוצה, עושה 360 מעלות, וגם פנימה והחוצה, שזה מגניב. סיבוב בזרוע, כיפול כפול. במרפק סיבוב בפרק כף יד, עולה ויורד למטה, ציר חזה ממש ממש יכול לרקוד קדימה ואחורה, ציר אגן, רגליים הולכות לצדדים, הולכות קדימה, ממש יפה, הולכות אחורה, ישנו סיבוב בירך קצת קשה, קיפול יפה יפה בברך, והקרסול עולה למעלה, יורד למטה ויש לו פיבוט לצדדים. מגניב!
בקיצור, לבובי יש יכולות גם מטורפות. עכשיו, מבחינת הוויזרים, הוא עצמו לא מקבל כלום, חוץ מי בעצם היד של ג'אגרנט שאנחנו מקבלים, תראו, זה יד ענקית. אז זה נורא נורא מגניב. מבחינת השוואת גדלים, גובו של אייסמן הוא... וואו, בחור גבוה, 6.3 אינץ'. מגניב. והנה הוא בהשוואה לאיירון מן מרק 43, מדידה שלי שהם פחות או יותר אותו גובה. אולי אפילו אייסמן יותר גדול טיפה, מה שאומר שזה טיפה פחות מתאים עקרונית, כי אנחנו מצפים כנראה מבן אדם בחליפת מתכת להיות טיפה יותר גדול, אבל סך הכל, הכל מסתובב סביב אותם ה-6 אינץ'. לסיכום, אחלה דמות, אני אוהב אותה הרבה יותר ממה שחשבתי שאני אוהב אותה, את האמת. משהו בקטע שקוף לא נראה לי בהתחלה בתוך האריזה, אבל זה נורא נורא מיוחד, גם הוא מאוד נעים למגע ויש לו מיליון יכולות תנועה, שזה ממש משקף, אתה יכול להעמיד אותו בעצם בכל פוזה אפשרית. חבל שאין לי בובי בעצם את אייסמן בצורה הרגילה שלו ולא בצורת הקרח. אבל סך הכל אני חושב שהדמות הזאת נראית טוב, למרות שזה סוג של מחזור, אבל אני חושב שהם עשו עבודה מאוד יפה על השקיפות שלו, שזה מאוד מאוד נחמד. הדמות הזאת קניתי אותה מביג בד טוי סטור כחבילה של 8 דמויות של ג'אגרנט. אני משער שאם אנחנו מסתכלים על הדמות הזאת בנפרד, היא תעלה בין $22 ל-$24 בחנות, פלוס משלוח פלוס מע"מ, קחו בחשבון שזה לא זול. סך הכל, אם אתם אוהבי אקסמן בהחלט תרצו את הדמות הזאת, היא כמובן מתאימה גם למשחק, אבל לדעתי בעיקר לאספנים, משהו עדין לי גם בשקיפות שלה וגם בפלסטיק שהוא קצת מרגיש טיפה גומי, אבל סך הכל אני מאוד מאוד מרוצה מהדמות הזאת. אז זהו חברים, הייתי מאוד רוצה לדעת בתגובות שלכם למטה איזה אייסמן הייתם מעדיפים, כזה שקוף או אייסמן עם הבגדים שלו כמו שאמור להיות כשהוא לא שקוף. בבקשה תרשמו את התגובות שלכם למטה בפירוט של הסרטון. אם נדעתם מה הסיכור של שימו לייק, זה יקדם את ערוץ הסרטון, לא לשכוח להירשם. מי שרוצה לראות עוד סיכורים שלי, וזה המדיות החברתיות בהם ניתן להשיג אותי ולשלוח לי דברי דואר כגון ציורים וכל מיני דברים מגניבים שאני מאוד אוהב לפתוח בערוץ שלי. כאן אתכם יגאל מיגאל סמט טויז, תודה שהייתם איתי וניפגש בסיקור הבא. נאו פריז!